בירושלים, על הר ניסה, נטמן אפרו של בנימין זאב הרצל, חוזה מדינת היהודים. רוב בני דורו ראו בחזונו אוטופיה, אך הוא האמין. הוא האמין שרק במדינה משלהם יזכו היהודים לחיי כבוד, חופש ואושר. והוא האמין שאין זו נבואה אירציונלית, אלא כורח המציאות. הרצל קבע שהגשמת אמונתו זו תלויה אך ורק בכוח רצוננו. כאן, ליד קברו של בנימין זאב הרצל, נערך מדי שנה הטקס המקשר בין יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל לבין יום העצמאות. בספרו מדינת היהודים כתב הרצל, האמן אאמין כי יקום דור יהודים חדש ונפלא בארץ, המכבים יקומו לתחייה. מדי שנה זוכים תריסר מאזרחי המדינה בכבוד הרם להציג 12 משואות למספר שבטי ישראל. וכך נפתחות חגיגות יום העצמאות. בתריסר הנבחרים רואים אנו, אזרחי ישראל, דוגמה ומופת. כי דגלנו מונף אך ורק בזכות אנשים ונשים אשר כאלה, אדירי אמונה ונחושי רצון. אני יצחק שפרירי, איש קבוצת כנרת אשר בעמק הירדן. כזהו יצחק שפרירי, איש קבוצת כנרת. כל קמת בפניו שזופי החמה מייצג תלם שנחרש באדמות עמק הירדן. בידיו המציטות את המשואה הם ידי דור הראשונים שבנו את הארץ הזאת. בחיזוקו של עם ישראל ועוצמתו, לכבוד חבריי אנשי הבריגדה הכחולה ולתפארת מדינת ישראל. במשך 55 שנה קם שפרירי עם הנץ החמה כמו חסיד הקם לתפילת שחרית. כיום אזור הכנרת הוא גן פורח, עשיר במטעים, בבריכות דגים, במשתלות פרחים לייצוא. כאשר הגיע יצחק שפרירי ארצה לפני 55 שנה, דבר מכל זה לא היה. הייתה רק האמונה. מכל האפשרויות שנפתחו בפני צעיר יהודי ברוסיה בתחילת המאה, בחר הוא באפשרות הדמיונית מכולם, לבנות במו ידיו מולדת לעצמו. בידיו שלו הקים את מערכת השאיבה וההשקיה בשדות הקיבוץ. כיום, על אף מלאות לו 75 שנים, עדיין הוא אחראי למתקני המים בכל האזור. אך לעולם אין לדעת איכן עוד תידרש יכולתו המקצועית של האומן הזקן ונכונותו להתנדב. לאחר מלחמת יום הכיפורים צריך היה להכשיר את אלפי כלי הרכב הצבאיים שניזוקו במהלך הקרבות. איש לא ידע מתי תפרוץ המערכה הבאה. הזמן קצר היה והמלאכה מרובה. מי התנדב לעזרה? כמובן שפרירי וחבריו שהקימו את הבריגדה הכחולה. על חשבון זמנם הפנוי, בתום יום עבודה מפרך, בחופשותיהם ובשבתותיהם, באו לסדנאות הרכב של הצבא, בעזרת תבונת כפיהם, פרי הניסיון, ושקדנותם הלא נלעת, פרי האמונה, תקנו את כלי הרכב הפלויים. רגע, שבת.
בשורות הוותיקים התערו צעירים מבני עיירות הפיתוח. צעירים שהתקשו להסתגל למסגרות שגרתיות של עבודה או לימודים. בשביל רבים מהם הייתה העבודה לצד הוותיקים בבחינת חינוך חברתי ומקצועי המוסיף לתת את פריו. חודשים אחדים נדרשו לבריגדה הכחולה להשלים את עבודתה. וכעת פנוי שפרירי מעט יותר. אחרי הצהריים הוא משתעשע עם נכדו. לא לכל הילדים ניתנת הזדמנות לטפס על צעצוע שכזה, טנק, טנק אמיתי. טנק זה היה הראשון בטור הצבא הסורי שחדר לקיבוץ דגניה במלחמת השחרור. מעטים ודלים בנשקם היו המגינים שהדפו את ההתקפה. כך תמיד, מעטים מול רבים, ולאחר כל מהלומה התחזקות והתאוששות. שפרירי נועץ מבטו בהרים שמצפון מזרח. ברמת הגולן, האיום עודנו שם. קיימת רק הפסקת אש. השלום עדיין רחוק. בינתיים מרחיקים מאיתנו בחורים כאוריאל ריימיץ את החשש שמחר שוב יהיו דגניה וכינרת ביתר יישובי העמק בטווח האש של תותחי האויב. ואוריאל ריימיץ מפעם את ההרגשה שאסור לעצום עין. עלינו להיות תמיד על המשמר ולרגל ללא הרף את כוונותיו של האויב. תפיסה זו מכתיבה את אורח חייו, שינה מועטה בכל הזמן, ברגל וברכב, בשבילי האפר, בג'יפ הסיור, ברכב המשוריין, וכמו חפרפרת במעמקי הבונגר. כך חולפים חודשים בחייו של הגבר הזה, אשר עד למלחמת יום הכיפורים ראה את יהודו מאחורי המחרשה ולא מאחורי המקלע. משתלה פרחים לייצוא שעמד לבנות במשקו עמדה אז בראש מעייניו. אבל כעת, מאמין אוריאל, חייב הוא לדחות את רצונו מפני צורכי האומה. אני סרן אוריאל ריינית, איש צהל, מתכבד להדליק משואה זו של יום העצמאות הכ"ז למדינת ישראל לכבוד חבריי המתנדבים לצבא הקבע. ערב מלחמת יום הכיפורים עזב את ביתו שבמושב כפר קיש בעמק ישראל לרגלי התבור. אוריאל, שהחובה והאמונה לא היו זרים לו גם בהתגייסו לשירות חובה, הגיע במשך השנים לתפקיד של מפקד פלוגה ביחידה של צנחני מילואים. ראש פלוגתו השתתף באחד הקרבות הטרגיים ביותר במלחמה, הקרב בחווה הסינית, שנועד לפרוץ דרך לכוחות ישראל הצולחים את תעלת סואץ מערבה. הצנחנים ניצחו, אך המחיר היה נורא. רבים ממפקדיו ומפיקודיו של אוריאל נהרגו, וביניהם חברו הטוב רמי. בכל פעם שאוריאל מגיע לביתו לחופשה קצרה, הוא נוטל את אלמנת חברו ההרוג, וביחד הם עולים לפקוד את קברו של רמי. האם ההחלטה להתגייס לצבא הקבע נפלה כאן, ליד קבר חברו? אולי. שהרי בנפול הנופלים צריך מישהו לעשות את המלאכה. ואם לא הוא, מאמין אוריאל, מי יעשה? לאחר לבתים עזב אוריאל את לימודיו בפקולטה לחקלאות וחזר למדים.
את מחיר אמונתו משלמת גם האישה הצעירה, הרואה את בעלה לעתים רחוקות ולתקופות זמן קצרות. ייתכן שהיא כובשת את תלונותיה, אבל קרוב לוודאי שהיא שותפה לאמונתו של בעלה. הן הטובים ביותר, הם ההולכים בראש המחנה. ומקמותה יודעת שבעלה הוא מן הטובים ביותר. יום אחד מאמין אוריאל יהיה שלום. או אז יוכל לפשוט את מדיו ולחזור לשדה התירס ולרפת, אשר הטיפול בהם מוטל בינתיים על כתפי אביו. כאשר דוהר אורי במכוניתו בחזרה לחייליו, הוא עשוי להיתקל באחד הצמתים בחיוכה של מלכה, תלמידת בית ספר תיכון בת 16. לאחר המלחמה, כאשר חיילים רבים נדדו בדרכים לחזית וממנה אל בתיהם, הקימו מלכה וחברותיה דוכן לחלוקת משקאות קלים לחיילים הממתינים לטרמפ. חיוך נערה בישנית ובקבוק משקה צונן, איזו מתנה יפה מזו לחייל ביום חם. אך זה אינו תחום התנדבותה היחיד של מלכה. היא אימצה משפחה מוכת גורל, 10 ילדים וזוג הורים עיוורים. כמעט מדי יום, בסיימה את שעות לימודיה, היא באה לשחק עם הילדים, לקרוא בפניהם סיפור ולסייע בלימודים. מלכה אינה שואלת את עצמה מדוע היא עושה זאת. מדוע למשל התנדבה לסייע בטיפול בילדים בבית חולים? לא, מלכה אינה מן הטיפוסים הבודקים את חקרי לבבם. יש בה אמונה בסיסית שזה מה שיש לעשות. וכך, כאשר רוב בני גילה יוצאים לבילויים, מסרבת מלכה למחזריה הצעירים וממהרת לתחנת המשמע האזרחי, ששם היא נוטלת רובה ולצד בן זוג קשיש ממנה, יוצאת לשמור על מרכז העיר נתניה בפני התנכלויות של מחבלים. במלחמה נגד הטרור הפוגע ללא הבחנה בלוחמים ובאזרחים, דרושות הרבה עיניים עירניות. מלכה שותפה לעשרות אלפי אזרחים ישראלים המתנדבים, כדי להקל על כוחות הביטחון הסדירים את מלאכתם. מבלי שתיתן על כך דין וחשבון לעצמה, מקיפות פעולות ההתנדבות של מלכה את כל התחומים החשובים בחיי החברה הישראלית. חינוך, בריאות, עזרה הדדית, ביטחון. מתכבדת להדליק משואה זו של יום העצמאות הכפזיין למדינת ישראל. לכבוד תלמידי בתי הספר המתנדבים לעזרה בבתי חולים, לכבוד הנוער העברי אשר נתן את נפשו בהגנת המולדת, לכבוד חיילי צה"ל ולתפארת מדינת ישראל. אני אברהם דבורי, איש קיבוץ בארי אשר בנגב המערבי, מתכבד להדליק משואה זו של יום העצמאות הכ"ז למדינת ישראל. לכבוד ערי הפיתוח, מייסדיהן ובוניהן. מה עושה רוכב האופניים הבודד בשחר בכביש שומם במדבר הנגב? זהו אברהם דבורי, מורה מקיבוץ בארי. יומיום הוא מדווש 27 קילומטרים מביתו אל העיירה אופקים ובחזרה. במשך שנים, בתום יום עבודתו במשק, יצא אברהם לעיירה לסייע בקליטתם של העולים החדשים ואותם עולים ותיקים שהתקשו להסתגל לארץ החדשה. אחר כך הפכה פעילות זו למקצוע. מהי אופקים? אחת מעיירות הפיתוח שהוקמו בישראל בראשית שנות ה-50. לא תמיד הספיק הזמן להקדים מחשבה למעשה. וכך קרה שעיירות אחדות וביניהן אופקים נותרו כמוקדי פיגור תרבותי, כלכלי וחברתי.
אברהם מאמין שצריך למהר ולסגור את הפערים בחברה הישראלית. משך השנים הפך פעילות זו למקצוע. דבורי קולט ומדריך אנשי מקצוע ומתנדבים הבאים לסייע לו במלאכה. אנשי קיבוצים ומושבים ממפריחי שיממות הנגב מפרים כאן את שיממת האדם. גם באופקים מתקיים המתאם הסטטיסטי שבין רמת השכלה והכנסה ירודה ובין מספר ילדים גדול למשפחה. מתאם זה הוא אחד מבעיותיה הקשות של ישראל. עקרות בית רבות לא זכו אף פעם למנוחה ולהעשרה תרבותית. דבורי ארגן קייטנות לאימהות. בשעה שהן נחות או עוסקות במלאכת יד בהשגחת מדריכות מקצועיות, מטפלים המדריכים בילדיהן. משפחת עולים מקוצ'ין שבהודו הגיעו רק לפני שבועות אחדים. הרקע התרבותי שלהם זר ומוזר לאברהם. אין לשון משותפת, יש רק אמונה אחת. אנחנו, אני ואתה, עם אחד. או אולי אנחנו נהיה עם אחד, בתנאי שנדע ללמוד אלה את אלה. הילדים כבר לומדים קרוא וכתוב. בעזרתם מוצא דבורי נתיבות לליבם של בני המשפחה האחרים. שילוב פרדוקסלי הוא זה שבין מקלט מפני הפצצות למועדון משחקים. עד שפעל דבורי, היו המקלטים בעיירה עזובים ומלוכלכים. דבורי הפך אותם לחדרי משחק, שבהם מתרכזים ילדי השכונה אחרי הצהריים, לומדים ומשחקים בהדרכת מבוגרים. האם מצא דבורי את הדרך לזרז את פעולתו של קור ההיתוך הישראלי? דבורי, כרבים מאותם המרבים לעשות, אינו מרבה לדבר. הוא מאמין שסומה עליו לעשות את חלקו במפעל הגדול הזה, שבסיומו יהיה עם ישראל, עם אחד, על כל משמעויותיה של הגדרה זו. ולתפארת מדינת ישראל. בשעה שאברהם דבורי מדווש באופניו בחשקת הנגב לעבר קיבוצו, עדיין דולק האור ליד שולחן עבודתו של דוד רז, בבת ים. רז הוא מנהל מפעל בתעשייה הצבאית. עבודתו הקנתה לו שני פרסים רבי יוקרה. פרס ביטחון ישראל, הניתן לעובד שתרם תרומה מכרעת לביטחון המדינה, ופרס קפלן, המוענק לעובד המצטיין. אני, דוד רז, תושב בת ים. מתכבד להדליק מסוע זו של יום העצמאות הכבזיין למדינת ישראל. לכבוד פיתוחם של מפעלי הבנייה... רז הגיע ארצה בתום מלחמת העולם השנייה. מוצאו מאחת הקהילות היהודיות של פולין, שתושביהם נלקחו למחנות המוות. אנשי העמל והיצירה ולתפארת מדינת ישראל. לא לשווא מהווה אוהל יזכור שבאתר יד ושם בירושלים יעד עלייה לרגל לתושבי ישראל. אושוויץ, מאוטהאוזן, שטוטהוף, טרבלינקה, בוכנבלד,
חונר, בבי יר, כדי שכל זה לא יחזור שנית, עלינו להשחיז תמיד את נשקנו. על כך מתחנך האדם בישראל, וכך מאמין דוד רז. לאמונתו זו הוא מקדיש את כל חייו. רז מייצר רכיב אחד במערכת המורכבת להפליא של מטוס קרב סילוני מתוצרת ישראל. הוא מופקד על ייצורו של מיכל הדלק הנתיק. דוד רז יודע שאיכות המוצר שהוא ואנשיו מפיקים עשויה לקבוע יד מי תהיה על העליונה בקרב האוויר הבא בשמי המזרח התיכון. הוא מאמין שבדרך עקיפין נתון גורלה של ישראל בידיו. כובד האחריות אינו נותן לו מנוח. וכך מייצג רז קומץ אנשים שהניחו את היסודות לתעשייה האווירית של ישראל. הם האמינו כי הדבר אפשרי למרות תחזיותיהם הפסימיות של מומחים מפוקחים. הדבר אכן התברר כאפשרי, משום שהיה הכרחי. כדי להינתק מן התלות המוחלטת בספקי נשק זרים, מאימת האמברגו, מן הצורך להיכנע ללחץ פוליטי זר בגלל איום בשלילת נשק, ומן החשש לעמוד שוב, כמו אז, באירופה, בידיים ריקות. מי, אלה הם יסודות האמונה המנחים את דוד רז. מטוס הקרב הישראלי כפיר מסמל עבור דוד רז את הנדר השואה לא תחזור. אחד מבני העלייה השלישית המשורר יצחק למדן ביטא את הנדר הזה במילים אחרות: שנית מצדה לא טיפול. תריסר אנשי המופת מדליקי המסועות מגלמים במעשיהם את ההבטחה הזאת. האם כולנו כמותם? האם כולנו מקבים המקריבים את נוחיותם הפרטית על מזבח מטרותיה הגדולות של האומה? לא, אין זה כך. אבל גדולתה של אומה נמדדת בגודלם של המשימות שהיא נוטלת על עצמה. גדולתה של אומה נמדדת בעוצמתם של החלוצים המאמינים ההולכים לפני המחנה ומהווים מופת לכל היתר. הם הלפיד המאיר את דרכנו גם בשעות הקשות ומחזיר לנו את האמונה. כל עוד נלך לאור הלפיד הזה, מובטח לנו שיתגשם חלומו של הרצל ומדינת היהודים תשכון לבטח.